כן, אני מקווה עכשיו שאני על התדר הנכון של האינטרנט בבית. בסדר, עכשיו שומעים מעולה. יופי, אני מקווה שזה ימשיך ככה. אז אני בדקות הקרובות באמת יצביע רגע על התופעה ויראה את ההיקף שלה. מה שעניין אותי באמת זה למה זה כל כך חשוב. אנחנו יודעים שהתפקיד הקלאסי של נשים במקרא זה להביא חיים ולהוליד ילדים ולהיות האימא והראיה והדואגת לדור ההמשך. אבל לצד זה אנחנו רואים שמאוד מאוד חשוב גם לספר את הסיפורי הצלה של נשים בתקופות שונות ובזמנים שונים. והשאלה היא למה, ובחלק האחרון בגלל שאנחנו בחודש אדר אני כן ארצה להתייחס לאסתר. אני בכל הרצאה שלי תמיד בוחרת איזה מישהי אחת שאליה אני מתייחסת, והפעם לכבוד החודש שלנו אני באמת ארצה להתייחס לאסתר. אז בואו נתחיל ברשותכם ונראה את הנשים שלנו. אנשים שנבחרו להיכנס לרשימה המכבדת הזאת הם רבקה, כמובן שמצילה את יעקב, המיילדות העבריות, יוכבת שנקראת אם משה בסיפור של ההצלה, מרים אחות משה באותו סיפור, בת פרעה, ציפורה אשת משה. תשימו לב כמה נשים צריכות להציל את משה בשביל להיוולד מנהיג. רחב בתחילת ספר יהושע, האישה מטבץ, מיכל כמובן בת שאול שמצילה את דוד, אביגיל אשת דוד לעתיד שמצילה את הסיפור עם בעלה הראשון, עם נבל הכרמלי. האומנת שרצה עם מפיבושת מהמלחמה ומחזיקה אותו על הידיים. אני לא יכולה להתעלם שאני כאילו חקרתי את הסיפור הזה, אז בסדר, זה סיפור שרצים מהמלחמה מעמק יזרעאל, והאומנת לוקחת ילד על הידיים והוא נופל ונהיה פיסח, אבל היא מצילה אותו ממוות. ופתאום היום שאנחנו קוראים את זה שוב יש לזה משמעות כל כך עכשווית למי שהצליח לברוח ברגליים שלו. זו משמעות מאוד מצמררת. השפחה, אין לה שם פה, כן, היא האישה שמעבירה את עצת חושי הערכי, כי אביתר הכהן וצדוק הכהן לא יכולים לעשות את זה. הם התאפסו ואחרית תהיה דינם, כן, האישה מבחורים שמחביאה את אחימץ ויונתן בבאר שלה. זה מאוד מעניין לראות איך כתוב ויבואו לבית איש מבחורים, ואני רוצה שתשימו לב לזה כי כמעט בכל הסיפורים יש גברים בסביבה, יש גברים ליד, כמעט בחלק נכבד מאוד של הסיפורים יש דמויות גבריות שנמצאות בסמוך, ובכל זאת מי שמציל את האנשים זו אישה שבוחרת להציל. האישה החכמה כמובן מהבל בית מעכה שמצילה עיר שלמה במרד של שבע בן בכרי שיואב שם מצור כבד על העיר. בת שבע בפתיח של ספר מלכים שמצילה את עצמה ואת שלמה ומיד אדוניהו בן חגית שרוצה למעשה להיפטר מהם. הזונה במשפט של שלמה, למעשה האימא שאומרת תנו לה את הילד, כן, מצילה את התינוק שלה באותו רגע. האישה הצרפתית שאליהו נמצא אצלה ובנה פתאום נהיה מאוד מאוד חולה, אין לי מילים אבל היא משתוללת על אליהו, כן, היא פשוט גורמת איך אליהו פה היא גורמת לו בעצם להציל את הילד. שונמית אותו דבר, הנערה הקטנה השבויה שמצילה למעשה את נעמן, שר הצבא הגדול של ארם, כן, האירוניה בסיפורים של המקרא היא זועקת לשמיים והיא מדהימה, כן, הנערה הקטנה השבויה הזאת מישראל. יהושע שמצילה את יואש כי עתליה סבתא שלו החליטה לרצוח את כל בני המלוכה והיא מחביאה אותו בבית המלך במשך כמה שנים. וכמובן אסתריקה שלנו
שנדבר עליה קצת יותר בהמשך. אני רוצה להראות, שימו לב למעלה כתבתי לכם מספרים, חידה, 1426, 111 ו-11. מישהו יודע מה זה המספרים האלה? הזהות של האישה המצילה היא מאוד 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 משתנה ומגוונת, וגם הכינויים שלה משתנים ומגוונים. האישה המצילה יכולה להיות אישה ישראלית, אישה מדיינית, אישה כנענית כמו רחב, אישה מצרית כמו בת פרעה, אישה ישראלית, והיא גם תהיה מכונה בכינויים שונים, או בשם שלה כמו רבקה ושפרה ופועה וציפורה. היא יכולה להיות מכונה על פי המעמד שלה, כמו בת לוי, כן, שאומרים על אמא של משה, שבוחרים לקרוא לה שם בת לוי, ולא בוחרים לקרוא לה בשמה, למרות שאנחנו יודעים את שמה. היא יכולה להיות מכונת על שם הקרבה שלה, לניצול, אחותו, אשתו, אמו, אם הילד, כן? היא יכולה להיות מכונה על פי המקצוע שלה, היא מיילדת, היא אישה חכמה, כן, הנשים החכמות אנחנו יודעים כבר שכנראה זה היה איזשהו מקצוע, או על שם המקום שלה, כמו אישה שונמית שמכונה על שם המקום שלה. אני חושבת שהמגוון הזה, גם של הזהות של האישה, וגם של הכינויים שלה, וגם של התקופות והספרים השונים, וגם המקום שבו היא מצילה, כפי שאנחנו נראה, הוא משתנה. בואו נראה רגע עוד, יש לנו הרבה מאוד גיוונים בכל הסקטורים שכרגע דיברתי עליהם. המעמד שלה, הסטטוס שלה, מה הסטטוס שלה? היא אומנת, היא שפרה, היא זונה, היא אלמנה, היא נביאה, היא אישה מהמעמד הגבוה, היא בת מלך, היא מלכה, וגם הקרבה שלה לניצול, כן, כמו שאמרנו, היא אחותו, ראיה, האומנת שלו, אישה זרה לגמרי, יכולה להציל, כן, בת פרעה היא אישה זרה לגמרי, רחב היא אישה זרה לגמרי, היא בוחרת להציל. אני חושבת שהגיוון הזה בעצם יש לו מטרה לשמור על איזשהו מקום של שוויוניות ועיקרון הבחירה של התנ"ך. התנ"ך והתורה והנביאים והכתובים כל הזמן מחזיקים את העיקרון הזה שיש לך בחירה, וזה לא משנה באיזה מעמד אתה ומה הסטטוס שלך ומי אתה, ואתה עשיר או עני או גר בחומה או גר בתוך בית המלך, אתה יכול לבחור לעשות טוב. יש לך כוח לבחור בטוב. והגיוון הזה מאוד מאוד מחדד את זה. נשים אין להם חרבות ורובים ואבני קלע וכל מה שיש לגברים. גברים בדרך כלל מצילים במלחמות ומושיעים את ישראל באמצעות הריגה. בדרך כלל נשים, כמעט תמיד, אולי חוץ מהאישה מטבת, נשים לא הורגות בשביל להציל חיים. הן לא הורגות מישהו אחד בשביל להציל מישהו אחר, כמעט בכל המקרים. למעט באמת מעט מאוד מקומות, אולי רק האישה מטבת. הכוח שלהם הוא לא כוח פיזי. כן? האישה היא... אני חושבת שזקוביץ' קרא לזה הכוח שבחולשה, כן? היא כאילו החלש, היא בעצם האדם החלש, בטח שבתקופה הזאת הפטריארכלית, וזה חשוב לציין שבניגוד לאיש, ואנחנו נראה את זה עוד מעט, אין לה הודעה מוקדמת, לא אומרים לה לך תמגר את המון ולך תמגר את זה ואני אהיה איתך ותראה באורים והתומים שאני אצליח, ואיזושהי הבטחה, היא לא מקבלת הבטחות מראש. עכשיו השנייה מישהו הולך למות, ועכשיו השנייה היא מוצאת פתרון. באותה שנייה, באותו רגע יש לה איזשהו פתרון. אז הפתרונות נורא מגוונים. יש מצד אחד יש הסתרה, כמו אצל אמא של משה, רחב, האישה, יש הטעיית הגורם. כן, מיכל אומרת בואו תראו, הוא חולה, כן? שדוד, שהיא מסדרת את הטרפים בתוך
מיטה, יש הברחה, מילוט, סירוב פקודה, כן? סירוב פקודה מול הצורר ומול סמכות, דוגמאות פה כמובן, הוא דבר שהוא באמת לא נתפס, כן? שהמילדות כתוב ולא עשו כאשר דיבר אליהם מלך מצרים. זה ביטוי שכל פעם מהמם אותי, זה כל כך נדיר שכתוב בתנ"ך ולא עשו. תעשו חיפוש. מתי כתוב ולא עשו? מי מעז לא לעשות מה שביג פארו אומר לעשות? אנחנו בדרך כלל רגילים לויעש, אנחנו לא רגילים ללא עשו. ויש פה קבוצה של נשים שפשוט לא עושות את דבר פרעה, וזה דבר מדהים. יש לנו כמובן הצלה באמצעות אימוץ, עמידה על המשמר, ברית מילה, ציפורה של שכנוע מילולי, ואנחנו נזכיר עוד מעט אולי רק איזה שהם שתי טכניקות של שכנוע, שאנחנו נראה שהמאה ה-20 מכיר אותם בתור תיאוריות מאוד מאוד מוצקות שכתבו עליהם מאוד יפה במאה ה-20, אבל ב-DNA של האישה המצילה היא עושה את מה שאחר כך יכתבו במחקר במאה ה-20. היא יודעת לעשות את זה, אנחנו נדבר על זה עוד רגע. מתן שוחד, הסגרת המורד, מה שעושה האישה החכמה. אסתר, גם אולי אפשר להגיד שהיא מפתה, אני לא כל כך אוהבת את המילה הזאת, כמו שיעל יודעת, אבל היא בכל זאת לובשת בגדי מלכות, ואנחנו יודעים כמה היא יפה, אבל באמת יש לה תוכנית ארוכה, היא מאורגנת עם תוכנית, לא רק של עושה ברית מילה ומסיימת את זה, יש לה תוכנית מחושבת, יבוא המלך והמן, יש לה איזה רעיון, זה לא בשנייה, זה לא קורה ברגע אחד, זה לא 3 פסוקים ומסתיים פה, יש פה משהו הרבה יותר מתוכנן. יש פנייה נחרצת לנביא והצעה לפנות לנביא של הנערה הקטנה. אז אנחנו רואים שחלק מהנשים מתעמתות, ואנחנו היינו מצפים שנשים רבות יותר יהיו במצב של התחמקות, ולמרות זאת אנחנו רואים שהרבה יותר נשים מנהלות שיח עם התוקף, פשוט מנהלות שיח עם התוקף, והנה עוד יותר ארוכה הרשימה של מה שנקרא אנשים שנשמע קולן, כן? שאפשר לשמוע אותם מדברות. ואני רוצה רגע להיעצר על הסלייד הזה ובאמת לדבר רק על, בעבודה שלי דיברתי על כל מיני דגמים רטוריים, ואני רוצה לדבר רגע על שני דגמים, על 2 מתוך רבים של אמצעי שכנוע. קריסטיאן גרוב, שהוא חוקר עולמי שעסק ביחסים בינלאומיים, דיבר על תיאוריית השכנוע הפונקציונלית, והוא הסביר שהחוכמה שבנאום השכנוע זה לעבור ממצב של ויכוח, של וכחנות, למצב שאתה מצליח לבנות שיח שבו אתה נותן אינפורמציה חדשה, שגורמת לצד השני להקשיב לך. עכשיו זה נשמע, בעצם שאנחנו פורטים את זה לפרוטות, זה נשמע מאוד מאוד הגיוני, אבל עובדה שיש על זה מחקר שלם, וזה מה שיחסים בינלאומיים עושים, והנה המילדות עושות את זה מעצמם, הן באות לפרעה, שמאוד כועס עליהם, שאיך הם יעזו להפר את הצו שלו, והן נותנות לו איזשהו מידע חדש, כי לא כנשים המצריות, הנשים העבריות. הן נותנות איזשהו מידע חדש, ובדו שיח הזה, מי שמסיים אותו זה הם, שאנחנו יודעים כמה זה חזק, מי שמסיים את הדו שיח. פרעה לא עונה על הטענה הזאת, הוא לא מגיב. גם רחב, זה גם יכול להיות מידע של הטעיה, שמעתי שהלכו ההרה, היא נותנת איזשהו, היא מצליחה ליצור, להזיז את זה ממקום של ויכוח, ושהיא במרכז שלה, שאולי יתקפו גם אותה, כי אישה מצילה היא אישה ששמה את עצמה בסכנת חיים. זה אני מקווה ברור לכולנו, באותו רגע גם היא יכולה למות, כי החליטה להתערב במה שקרה שם. והמידע הזה שהיא פתאום מצליחה לבנות איזושהי שיחה חדשה, מציל אותה ואת מי שהיא רוצה להציל.
אותו דבר, דוגמה עם בת שבע. דוד יושב, הוא לא יודע מה, היא צריכה לבוא, נכון, בדרך כלל נשים מצילות חיים מזהות לבד את הסכנה, אבל שהן בתוך הארמון, כמו אסתר, או כמו בת שבע, או נשים מאוד חשובות, כמו אישה השונמית, צריך לבוא להגיד להם את זה. הן לא תמיד נמצאות, מה שנקרא, בשדה כדי לדעת את המידע הזה, אבל ברגע שהן יודעות את המידע הזה, הן יודעות מה לעשות איתו. הן יודעות איך להתנהל מולו, כדי להפוך את הנאום שלהם, או את השני משפטים שלהם, למשהו מאוד מאוד משכנע. אולי אנחנו ביחס של אסתר נדבר על עוד איזשהו תיאוריית שכנוע. זאת הייתה התיאוריה של מה שנקרא השכנוע פונקציונלי. בואו נדבר רגע על מספר הניצולים. גם פה יש לנו גיוון נורא נורא גדול. אפשר להציל ניצול אחד, אפשר להציל שני ניצולים, ואפשר להציל הרבה יותר משני. אנחנו לא יודעים כמה המילדות העבריות הצילו. אבל יכול להיות שהם הצילו הרבה מאוד תינוקות, כן? והאישה מטבץ, ואביגיל, והשפחה, שבעצם מעבירה לדוד, שהוא מצליח. בלי המידע הזה, אבשלום היה יכול לגרום להרד מאוד גדול. כמובן האישה מעבל בית מאחר, מצילה עיר שלמה, אסתר, כבר באמת כמויות רבות של אנשים ניצלים. אז אני רוצה רגע להראות לכם את הדגם בעצם של הפריטים שחוזרים בכל הסיפורים האלו, וזה לא משנה אם זה סיפור של 3 פסוקים, או 5 או 10 פסוקים, או ספר שלם. הפריטים האלו יחזרו באחוזים מאוד מאוד גבוהים, כמובן שתמיד בדגמים כאלו יש גם חריגות. כן, אנחנו בעצם מדברים על סוג של סצנת דפוס, כן, כמו שיש לנו סצנת דפוס כמובן של הקדשה לנביא, ויש לנו סצנת דפוס של אונס במקרא, ויש לנו סצנת דפוס של תלונות ישראל במדבר, יש לנו כל מיני, כן, סצנת דפוס של אירוסין, יש לנו סצנת דפוס של נשים מצילות. אז יש לנו את הזיהוי של הסכנה, יש לנו פעולה נחרצת, שימוש בחפצים, לא משנה איזה, לא להרג, אמירה שנאמרת מאוד בתושייה ובחוכמה, הדמות הניצלת דוממת, יש עלתה, מי שמסביב, זה לא משנה איזה גיבור גדול הוא יהיה, הוא לא ידבר. מיכל מצילה את דוד ואנחנו לא שומעים שם שום דבר. שזה חלק באמת מהכלים הספרותיים, רגע להעלות את האישה על הבמה ולרגע אחד היא הדמות הראשית, כי הרבה פעמים היא תציל גיבור, ואם הוא גיבור ואנחנו נתחיל לקרוא לו בשם ונתחיל לתת לו לדבר, אז הוא שוב פעם יגנוב לנו את כל ההצגה. ויש פה רצון לבודד רגע את כל הגיבורים שליד, גם אם זה משה במלון וגם לא משנה, וגם אם זה דוד המלך וגם אם זה המרגלים, יש איזה רגע רצון רגע להשתיק את כולם, המרגלים אחר כך היא מדברת איתם, אבל באותו רגע היא רק אומרת להם מה לעשות, כן? וזה איזושהי טכניקה ספרותית באמת להרים לשים אותה על הבמה ולתת לה רגע אחד להיות הגיבורה של הסיפור, כי באמת הגיבורה של הסיפור באותו רגע. יש הצלה ממוות, וזה חייב להיות בסיפורים האלו, ולכן נשים יקרות, טובות, אמיצות ואלטרואיסטיות, שגם עשו כל מיני מעשים מאוד של גבורה, אבל לא הצילו חיים, הם לא יהיו ברשימה הזאת. אין הכרת תודה כלפי האישה, כן? לא מבטיחים לה שהיא תתחתן עם הבן של המלך, או כל מיני החפצות כאלה שיכולות לקרות במקרה ההפוך, לא מתנות, לא יהיה לה, שוב אנחנו נראה עוד רגע את היוצא דופן, אבל אין איזשהו משהו שאף אחד לא עשה איזשהו מחווה לציפורה שהצילה את משה או את התינוק. אין חריגה ממסגרת חוקי הטבע. במקרים שאנשים מצילות חיים, לא נפתחים השמיים, לא נופלות אבנים מתגלגלות, לא קורים ניסים, לא נפתח הים לשניים, ואין ניסים. עכשיו, יבוא מי שיגיד, זה אולי מינוס של האישה, אבל אנחנו יודעים
ולא מיגנה קודשא בריחו לניסא. זאת אומרת, הוויז'ן זה שהכל יהיה בדרכי הטבע, כן? זה שהיא מצליחה לשנות מציאות בדרכי הטבע זה כוח. היא כביכול לא צריכה עזרה. כשהקורא קורא את הסיפורים של האישה המצילה, הוא יכול להזדהות איתה. כי אין לה איזה נס שהוא אומר, אוקיי, לי לא יהיה הנס הזה. אוקיי? הקורא של הסיפור יכול להזדהות לגמרי עם המצב הזה. אז אין חריגה במסגרת חוקי הטבע, ואין איזושהי הבטחה או איזושהי אזהרה מראש, או איזשהו צו אלוקי. זה כן מעניין להגיד, סליחה שאני אומרת, שיש סיפורים של גברים שלא מצליחים להציל חיים. יש סיפור של אברהם שמנסה להציל את סדום, ויש סיפור של ראובן עם האחים שלו, וזה לא נראה טוב, והוא רוצה, וישמע ראובן ויצילהו מידם, אפילו כתוב הפועל הזה, אבל הוא לא מציל אותו, תכלס. סיפור של כישלון של ראובן, לא של הצלחה שלו. יש את דוד שנורא מתחנן על התינוק שלו, אבל הוא לא מציל אותו. ואין לנו סיפורים שנשים מנסות, תבדקו אותי, שנשים מנסות להציל חיים ולא מצליחות, אני כמעט בטוחה, אולי היה לנו איזה אחד שבריר כזה, אני לא רוצה לטעות בלשוני, אבל לא רוצים לספר לנו שאישה מנסה להציל חיים ולא מצליחה. ושבדקתי רגע, אמרתי המון מאפיינים מה כן יש, אתם יודעים מה אין, אני חשבתי על זה יעל רק לאחרונה, ואולי זה כן נמצא אצל הגברים האלו, הן לא מתחננות. הן פועלות, הן עושות, הן מדברות, הן נועמות, הן מסתירות, הן לא מתחננות על נפשם. אין לנו פה איזשהו אירוע שאישה מתחננת, בבקשה אל תהרוג אותו. כן? שרוצים להרוג מישהו והיא מתחננת על זה, בסדר? שוב. אביגיל. בסדר, אבל זה 21 מקרים, אני לא יכולה, אתה יודע, בגדול הן לא מתחננות, הן לא בטכניקה שבבקשה תרחם עליי, ולא ככה הן באות לפרעה. תחשבו על אחות של משה. אחד מהאנשים במשפט שלמה. תנו לה אחד מהאימהות. היא נותנת פתרון פרקטי, תנו לה את הילוד, תנו לה ילדו וימת אל תמיתו. ככה היא מצילה אותו, היא מוסרת אותו, היא מוכנה לוותר על הילד שלה, ובלבד שהוא יחיה. אין פה כל כך, יש לנו המון סיפורים, ברוב הסיפורים הן פרקטיות, הן מעשיות, הן מחפשות משהו לעשות בתושייה, הן לא בוחרות בתחינה כפעולה. תחשבו על אחות של משה. עכשיו, בת פרעה משתה אותו, היא כבר לקחה אותו, אני במקומה הייתי אומרת, תודה רבה, השם יברך אותך, איזה אישה מדהימה. לא, שלא יהיה פה איזושהי אי הבנה, כדי שהיא תמשיך את הגלגל הזה של הצלה בוודאות שהוא ימשיך לקרוא, הרי היא כבר הציעה אותו מהמים. אז היא כל כך חכמה, היא אומרת לו, היא שואלת אותה שאלה, כמו יהודייה טובה, היא עושה לה שאלה, מעמידה אותה מול שאלה. היא יכלה להגיד עוד 1000 דברים אחות של משה, שהתייצבה שם. בת פרעה יכלה למצוא איזושהי מטרנה למשה. אני בטוחה בזה, עם 50 סוגי לחמים שיש לפרעה עליו שולחן. אחותו רוצה לוודא שההצלה תתמשך. והוודאות של זה שיהיה לה מנקת תוצרת בית. זו תושייה מדהימה והרבה מאוד אומץ יש לאנשים האלה. אז אנחנו לא רואים כל כך את הסלייד הזה, ומי שייכנס לעבודה שלי באינטרנט יוכל לראות את כל המרכיבים ולא רואים את היוצא דופן. אני רק סימנתי, יש לנו 4 מרכיבים שחוזרים בכל הסיפורים שנמצאים פה, ואני סימנתי רגע בעצם את 4 מקרים שבכל זאת יש הכרת הטוב, ויש איזשהו גמול לאישה המצילה. אני צריכה שתגידו לי כל פעם כמה זמן נשאר לי, אתם יודעים שמי שאוהב את התורה שלו יכול לדבר עליה גם 10 שעות, אז שזה לא יקרה לי. ובאמת המילדות, רחב, אביגיל ואסתר, יש להם איזה מכנה משותף, לארבעתם
כן, כביכול, לא כביכול, מקבלות איזושהי תמורה להצלה, אבל התמורה היא זהה, היא בית, כן? ויעש להם בתים, רחב בעצם מבקשת לעשות חסד עם בית אבי, כן? היא לא מבקשת על עצמה, היא מצילה אותם, ובאמצעותם היא רוצה להציל עוד אנשים, כן? שזה דבר מדהים, שהיא קוראת למעשה שלה חסד, כן? זה דבר מאוד מאוד מעניין, בדומה לזה שכתוב לנו בת פרעה חומלת, כן? זה המילים ההארדקורד היהודיות, לעשות חסד ולחמול, כן? זה מילים מאוד מאוד חזקות בז'רגון של התורה, של התפיסה הערכית. אנחנו מדברים פה בעצם על הערך הכי חשוב של התורה, של ערך החיים, לשמור על החיים. זה הערך העליון, זה הערך הכי גדול של התורה, אין לי כאילו דרך אחרת להגיד אותו. גם אביגיל בעצם מקבלת בית, עליל שלום ובלתך, אבל בסוף היא מקבלת להתחתן עם המלך והיא תשב בבית המלך, וגם אחשוורוש נותן לאסתר את בית המן. אני רוצה ברשותכם רגע לעבור לאסתר, אבל רגע לפני שאני אעביר את זה, אז אני רוצה רגע להגיד איזושהי הקדמה ולדבר כמה מילים על אסתר, שהיא באמת מאוד מאוד מיוחדת. אתם לא עצרתם אותי, אבל פה שאלתי אתכם, סליחה חברים, מה זה 1426, 111 ו-11? אז 1426 שמות של גברים מופיעים בתנ"ך, 111 שמות של נשים מופיעים בתנ"ך, ו11 שמות יש לנו של נשים מצילות. אז אלו המספרים שאתם יכולים לקרוא עליהם בעריכות באנציקלופדיה של שמות המקרא של בומבך, שהיא אנציקלופדיה מצוינת שמסבירה גם למה בעצם, אני לא רוצה להתעכב על זה, אבל זה נושא מרתק, למה קוראים לה בת פרעה ולא אומרים את השם שלה? למה אומרים האישה החכמה ולא את השם? וזה לאו דווקא בהכרח מוריד מזה, כן? אבל זה משהו שהוא מעניין ומעניין לראות אותו, את הכינויים השונים ואת הבחירות השונות, מתי לקרוא בשם ומתי לא. ואני רוצה רגע לחזור באמת לאסתר, כי היא מיוחדת, ונזכרתי במספרים האלו, כי כשאנחנו עושים חיפוש אנחנו רואים שאסתר מופיעה בשמה למעלה מ50 פעם, שזה וואו. כמה פעמים ציפורה מופיעה, כן? כמה פעמים יש לנו כמה שמופיעות, כמה וכמו רבקה, כמו מיכל, הם יופיעו, אבל אסתר חד משמעי מאוד, היא בעצם המקבילה של משה, אין לי דרך אחרת להגיד. יש לנו שני חגים מאוד מאוד גדולים, שבהם ניצלנו ממוות, שהיינו על סף מוות, שרצו להכחיד את העם היהודי, כן, במהלך החגים שיש לנו, יש לנו קבלת התורה, ויש לנו את ראש השנה, ויום כיפור, וסוכות, אבל יש לנו שני חגים שבהם היינו בסכנת הכחדה. ובאחד נושענו על ידי איש, האיש משה, עניו מאוד, ובשני נושענו על ידי אישה. והתורה והתנ"ך, עם כל עתיקותם, בעיניים שלי שומרים מאוד על המעמד של האישה, ומוצאים לנכון לספר את הסיפורים האלו. ואנחנו מוצאים המון המון רמזים בסיפור של אסתר, המון אנלוגיות והרבה רמזים לסיפורים אחרים. הסיפור הכי קלאסי שמשווים את אסתר זה כמובן סיפורי יוסף, זה קורה בגלות, השוואה של מרדכי, והיא כדברה אליו יום יום, לעומת מרדכי שלו משתחווה יום יום, ויש את ויצעק צעקה גדולה ומרד מאוד על עשיו, ומרדכי שצועק את אותה צעקה, ויש את הביטוי המדהים, וכן ימלאו ימי החנותים, כן? וכן ימלאו ימי מרוקיהן,
שהם 6 חודשים בשם הממור ו6 חודשים בזה, ואחד החוקרים אומר, כן, כי האנשים האלו בתוך האמבטיות האלו הם בדיוק כמו החנותים, כן? אז יש לנו אין סוף אנלוגיות שקוראים את מגילת אסתר. אבל בעיניים המאוד אובייקטיביות שלי, אסתר הכי דומה והכי מושווית למשה. אז רגע נעבור על זה, בסדר? יש לנו שני אנשים שהשם שלהם הוא לא יהודי, כן? משה, לפי כל מיני פרשנויות, זה צריך לשאול את פרופסור צ'ופק בדיוק, אבל אולי זה מסס, אולי זה, שזה פירוש המילה מסס זה בן, ואסתר זאת אשתר, כמובן, אשתר ומרדוך, שהם שני אלים. בעצם יש לנו שני גיבורים פה שהם נמצאים בגלות, הזהות שלהם נמצאת בהסתרה מוחלטת, לא ברור מה משה, הבנות יתרו קוראות לו איש מצרי, מה אתה? אתה יהודי, אתה עברי, אתה מצרי, אתה מדייני. כמובן שאסתר גם צריכה מאוד לטשטש את הזהות שלה, ומרדכי ציווה עליה לא להגיד מי, ובעצם הם פועלים בגלות, הם לא פועלים בארץ. זה מאוד מעניין שהשמות שלהם הם לא יהודים, שניהם בעצם דמויות יחידות שממש עברו תהליך אימוץ, כן? הם נפרדו בילדות שלהם מההורים שלהם. ההורים של אסתר נפטרו, ומשה היה בעל כורחו צריך להיפרד מההורים שלו. אז סביב הילדות שלהם יש סביבות של טראומה, של מוות, כן? למשה גם ביאור, אבל גם במלון, יש סביבות של מוות שהם חווים אותם, גם בצעירות ואולי גם קצת אחרי הצעירות. המקום העלילה בגלות, ברמה הלאומית יש לנו באמת ניסיון לרצח עם ישראל נמצא בהכחדה, גם כל הבן לא דיירות תשליכו וגם להשמיד, להרוג ולאבד. שניהם גרים בבית המלך בניגוד לרצונם, בחלק מהחיים שלהם לפחות, ושניהם מתבקשים שלא כל כך לרצונם להושיע את עם ישראל. גם התגובה הראשונה של משה וגם התגובה הראשונה של אסתר, זה לא איי ההתלהבות הגדולה ללכת, זה פחד מאוד מאוד גדול. יש פה פחד מאוד מאוד גדול. הם עומדים מול שליט אימפריאליסט, לא איזה מישהו מקומי קטן, כן? ללכת לפרעה, ללכת לאחשוורוש, זה מפחיד. זה מפחיד, ושניהם ברגע הראשון בעצם התגובה שלהם היא סירוב, חוסר אונים, הימנעות, פחד מאוד מאוד גדול. המעבר אחר כך יש איזשהו מעבר נורא חד מפסיביות לאקטיביות, שעוד רגע נראה אותו, שהוא מאוד מאוד מעניין. וברגע שהם נכנסים לשליחות הם מאוד נמצאים שם ונלחמים על להגן על עם ישראל. הם מנהלים מול המלך השליט תהליך הצלה ארוך טווח, הם מושיעים את עם ישראל, ליטרלי מה שנקרא, והם מביאים אותם שוב באיזשהו אופן בברית השם, משה ממש עם התורה, ואסתר אנחנו כולם יודעים שהם קיימו וקיבלו, ואנחנו נראה את זה עוד רגע. אז לקחתי כמה דוגמאות כדי שנוכל... יעל, תגידי לי רגע כמה, או איציק, כמה זמן נשאר לי? עוד 10 דקות. אוקיי, אז אני בסדר עם הזמן. אז באמת נורא בולט פה, ויגדל הילד ותביאו לבת פרות ויהי לה לבן, ותקרא שמו משה, כן? וגם אצל ותאמר כי מן המים ישתיהו, וגם אצל אסתר, כן? והיא אומנת הדסה היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לו לבת. אז ביטויים מאוד דומים. הסירוב, מי אנוכי כי אלך אל פרעה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. הבקשה של מרדכי מאסתר להסתיר, אין אסתר מגדת את עמה ואת מולדתה, ככה מתחילים גם החיים של משה, ויסתר משה את פניו. הקטע הזה של ההסתרה, שאתה צריך להסתתר ולא להראות מי שאתה, הוא איזשהו מוטיב שחוזר אצל שתי הדמויות האלו בכל מיני אופנים, בכל מיני צורות, בלבוש, במה שאחרים חושבים עליהם, באיך שהם מסתתרים בעצמם, מכל מיני כיוונים.
אני חוזרת רגע למלחמה שלנו ולמלחמה שלהם. הדבר הראשון שהם עושים זה אוספים את כל העם. אנחנו יודעים ואנחנו מקווים שאנחנו כולנו גם במלחמה הזאת נצליח להיות בחיבור, כי אין הצלה בלי חיבור לעם ישראל. לא תתאפשר הצלה לעם ישראל בלי שהוא יהיה מחובר. אז גם אצל משה כתוב וילך משה ואהרון ויאספו את כל זקני בני ישראל, ואחרי כמה פסוק ושתיים כתוב ויאמן העם, כי כשכולם נאספים ושכולם מדברים ביחד, אז מאמינים שיכולים לעשות את זה, אוקיי? וגם אסתר אומרת, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן. משהו מאוד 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 מעניין, זה שרגע לפני ההצלה אצל משה, כולם ביחד צריכים לעשות איזו ארוחה, כן? לוקחים את העשה הזה, ואכלו בעשור לחודש, ואחרי זה, רגע לפני שיוצאים ממצרים, צריך לעשות ארוחת סטייקים, ואכלו את הבשר בלילה הזה, אצלי יש ומצות למרורים יאכלו. תאכלו ארוחה טובה לפני שאתם הולכים מפה. כולם ביחד צריכים לעשות אותו דבר, זה מה שחשוב. אנחנו כולנו ביחד במשך אלפי שנים נחגוג את הליל הסדר הזה, כי לעשות את אותו דבר וליל הסדר זה באמת קונצנזוס נורא גדול, זה מחבר. מה לעשות, ארוחות זה דבר שהוא מחבר. ומהצד השני, אבל זה באמת צד השני של אותו מטבע. ומה שאסתר מבקשת, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשלו 3 ימים, לילה ויום, וגם אני ונערותו היה צום, כן. אז זה שני צדדים של אותו מטבע, לצום ולאכול, אבל העיקר שכולם יעשו ביחד, זה המקום הפיזי הראשוני הזה. אני לא יודעת אם אתם יודעים או ערים לזה, אבל שהתחילה המלחמה, נפתחו קבוצות וואטסאפ עצומות, של באמת מאות נשים שהסכימו לקבל על עצמם לצום, שני, חמישי ושני, ברצף. משהו לא יאמן, משהו באמת, דברים שהם לא יאמנו, ואני לא רוצה לדבר בכלל על כמויות אוכל שכל בית ישראל הכין לכל החיילים האלו בכל המנעדים האפשריים, ובישול אוכל ושליחת אוכל, וזה איזה שהם שני צדדים שמאוד מאוד מאוד מחברים ונותנים תחושה שאתה לא לבד, ותחושה שכולם ביחד, ויהודים טובים בזה, אנחנו טובים בזה, גם בלצום וגם בלאכול. וזה איזשהו משהו שהוא עוזר לנו להיות כנראה ביחד ברגע שלפני. גם משה וגם אסתר נלחמים בעמלק. ויש פה איזה משהו של הושטת יד, כן? כי משה צריך שיחזיקו לו כבר את הידיים, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש, ואצל אסתר יש איזשהו הושטת יד של הנגיעה בשרביט, שזה בעצם ההתחלה של ההצלה. ההתחלה הזאת שהיא מעיזה לבוא למלך, וזה חלק מהתכנון הארוך שלה, של מה שהיא תגיד, לאיפה היא תזמין אותו, היא נלחמת פה בעצם באמן, היא צריכה עכשיו להפר את עצת המן, ולמעשה גם משה וגם אסתר נלחמים בעמלק, ומנצחים אותו, ומצליחים לנצח אותו. גם המדרש חושב שמשה ואסתר דומים, אני רגע גולשת למדרש, יסלחו לי שאנחנו רגע גולשים למדרש. וגם אצל משה וגם אצל אסתר מספרים לנו שהמלאך בא והזיז את היד. אז אצל משה כולנו מכירים, זה מדרש מאוד ידוע, שעשו לו את מבחן הזהב, מה שנקרא, והביאו לפניו קערה של זהב וקערה של גחלים, ושלח ידו לקח הזהב, ובא גבריאל ודחה ידו ותפס את הגחלת, והכניס ידו עם הגחלת לתוך פיו ונחבא לשונו, וזה הסיפור של למה הידוע שהוא מנסה להסביר למה משה כבד פה וכבד לשון. ואצל אסתר, המדרש הזה בא בעצם ברגע שאחשוורוש אומר מי הוא זה ואיזה הוא, ראש המלאו לעשות כן, ואסתר באה להגיד לו מה אתה לא יודע על מה אתה חותם, אתה לא יודע איזה, לא, הוא לא יודע על מה הוא חותם, אחשוורוש, הוא פשוט כנראה, לא, זה חותמת וכל הזמן הוא חותם ואין לו מושג, כן, הוא מדבר, זה כל כך מצחיק, זה אירוני, אין לו מושג על מה ומי ומה, והמדרש אומר שאסתר באה להגיד לו זה אתה, כי ביושרה שלה, אבל המלאך, ובא מלאך וסתר ידה כלפי המן.
זה כאילו בא להציל אותה רגע ברגע האחרון, להצביע על מישהו באמת יזם את כל המהלך הזה, אבל זה מעניין שגם במדרש רואים את הצורך הזה לקשר בין שניהם באמת במשהו שהוא כל כך ייחודי וכל כך בעיניי מרתק. אני רוצה רגע עוד דבר אחד בעצם להגיד, עוד דבר אחד, בואו נראה שזה זז, אוקיי. בעצם גם משה מביא את כל היציאה ממצרים בשביל להגיע להר סיני, וגם אנחנו יודעים שהדור קיבלו בימי אחשוורוש, קיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו כבר, כן? אומרת הגמרא במסכת שבת, ובעצם יש כזה, מין כזה איזשהו חריקה ממעמד הר סיני, שאמרו נעשה ונשמע, וכפה עליהם הר כגיגית, ואולי לא היה להם ברירה. יש את הקולות, המגמות השונות האלו בחז"ל, שנו מה, איזה ברירה הייתה להם, הם היו עבדים, הם היו חייבים לקבל את התורה. כן, יש לנו כל מיני מגמות בחז"ל, ופה בעצם אומרים לנו במגילת אסתר, הם קיימו מה שקיבלו כבר, זאת אומרת, הם שמחו על זה, הם מסכימים לזה, הם רוצים לקבל את זה, זה לא רק נעשה ונשמע ואני לא יודע מה בכלל, מה קיבלתי על עצמי, כן? או אין לי ברירה, אלא זה ברצון, בשמחה, ברצון להיות חלק מהשרשרת הגדולה הזאת של השמירה על הקורפוס המדהים הזה שנקרא התורה שלנו. אני רוצה לסכם ברשותכם בכמה מילים קצרות את החשיבות ואת המסר שהתנ"ך רוצה להעביר בסיפורים של האישה המצילה. התנ"ך רוצה להעביר מסר שהאישה מתפקדת בצורה טובה יותר במצבים של סכנת חיים, וכשם שיש לה את הכוח להביא חיים, כך יש לה את הכוח להציל חיים. מקבלת בעצם את השרביט הזאת, והיא יודעת לעשות את זה יותר טוב. הקורא בעצם נמצא באיזשהו מקום שהוא רגוע, היא תחזיר את המצב הזה לשגרה. מבחינה ספרותית ואידיאולוגית, בעצם התנ"ך רוצה להגיד, יש עוד דרך לנצח, לא חייבים לצאת עם חרבות ועם חיצים ועם יריות ועם רצח. האישה מצילה ללא, בדרך כלל בלי להרוג. יש עוד דרכים שהן לא דרכים תוקפניות להציל, שהפסגה שלהם זה הדיבור, היכולת לדבר, היכולת לאמנות הדיבור הזאת והרטוריקה, תקראו אחרי זה על עוד, לא הספקנו כל כך לתת עוד כמה תיאוריות שממש של העת החדשה של המאה ה-20, של איך בן אדם מצליח להשיג מה שהוא רוצה בנאום, הן ממש עושות את זה הנשים המצילות, והן בעצם בזה שמעלות על נס על הדיבור, את הדיבור ואת היכולת לשנות את המציאות של הדיבור, מתחברות בחזרה באיזשהו מקום לעשרת הדיברות, בזה שהעולם נברא בדיבור, וגם הן מצליחות לברוא מחדש בדיבור, כי להציל מישהו מחיים זה בעצם לברוא בריאה חדשה. הן משחזרות את הכוח הזה של להביא שוב חיים ולהציל שוב חיים, וליצור עולם, לבנות עולם חדש בדיבור. ולסיום, אולי המטאפורה הגדולה של אישה שמסמלת בעצם את החלש בתנ"ך ובמקרא, כן? היא בעצם איזשהו מטאפורה לעם ישראל. עם ישראל הוא תמיד החלש, הוא תמיד הקטן, הוא תמיד המותקף. ויש פה איזשהו מסר מאוד מאוד חזק, שגם החלש יכול לנצח. גם החלש יכול לנצח. ובאיזשהו מקום האישה המצילה הזאת מסמלת את זה בקטן, את עם ישראל הזה, שתדעו לכם שהחלש
ובלי הרבה כוח, חלש פיזית, כן, לא חלש מנטלית, יכול לנצח את המערכה. וזה לא רק בתקופה ההיא, זה לאורך כל התקופות. למרות החולשה, עם ישראל מצליח לנצח. ויש את הסימבוליקה הזאת באיזשהו אופן בתוך הסיפורים הקטנים האלה. ואנחנו בתפילה שגם אם אנחנו תמיד הקטנים, וגם אם קמים לכלותנו, אנחנו ננצח, ובתפילה שנצליח להביא את הכל בדיבורים טובים, הלוואי, ובצורה של דיבורים של אור ושל טוב. אני מאוד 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 מודה לכם על ההקשבה, ואם יש למישהו שאלות, אני אשמח לענות. תודה רבה, עדנה, על באמת הרצאה מרתקת, ואני חושבת שההצעה שלך בסיום היא מעניינת מאוד, שהאישה המצילה בעצם כמסמלת את עם ישראל החלש. גם המדרש ממגילה היה מדהים בעיניי, לא הכרתי אותו, על המלאך שהסיט את ידה של אסתר, מעניין מאוד. וכדאי לבדוק, בואי נבדוק בצ'אט, ביקשתי מאנשים לכתוב בצ'אט את השאלות, אז יש שם כמה וכמה, גם שבחים את תראי שם, אבל יש גם שאלות. אור שואלת מה שם האנציקלופדיה של השמות. Biblical names, אם אני לא טועה. סליחה? נכון? יעל, תעזרי לי. זה אנציקלופדיה באנגלית, אם אני לא טועה, היא נקראת Biblical names, של בומבך. יש ספר כזה, נכון. איך? מה השם, יעל? The Biblical names. אוקיי, אוקיי. תודה. עדנה, את יכולה גם יחד איתי להסתכל בצ'אט ולראות למה לענות. כן. רציתי להגיד סליחה, שזה היה מרתק ומאוד מאוד אהבתי את החיבור של האוכל והצום והזיקה אנלוגית בין משה לאסתר, זה היה מופלא. תודה, אור. תודה, תודה. רבקה הצילה את בנה יעקב, שאמרה, קצתי מבנות חטא. אם לוקח. היא מבריחה, מישהו פה שאל. היא מבריחה אותי למעשה. זה גם מדהים איך הוא לא... כן, איך שהוא לא שם לב שהוא בסכנת חיים, כן? הוא צריך שאמא שלו תגיד לו את זה, הוא לא ילד, כן? אפרופו מה שאמרנו שהיא מזהה את הסכנה. עוד שאלות? אתם יכולים לשאול? עדנה, רק רציתי להגיד תודה רבה, מאוד יצירתי, מאוד נהניתי. תודה פרופסור ברגון, לכבוד הוא לי. תודה רבה. תודה לך. אמרת משהו לגבי משהו כתוב, שיש כתוב או משהו באתר, האם את יכולה לתת קישור לדברים האלו בכתב או במסמך? אפשר להיכנס לדוקטורט שלי באינטרנט, אפשר למצוא אותו, ויש אפשר לקרוא פשוט את הדוקטורט שלי, אז יש שם חלקים גדולים של מה שאמרנו פה עכשיו, בשמחה רבה. בסדר? איציק, איתנו? תמיד. כן, בוודאי. מצוין, רק רציתי לדעת. איריס העירה שבת פרעה ידע שמשה עברי, והוא יוצא לראות את אחיו לגבי ההסתרה. אבל... אסתר מסתירה... הסתרה? כן, במצוות מרדכי ולא... אסתר מסתירה... אני רק אמרתי על אסתר אני לא אמרתי שכל האנשים
מסילות לא, מסתירות. לא, מה? הכוונה שמשה, על ההשוואה שיש בין אסתר הסתרה, שיש למשה. איזה... משה, הייתי אומרת, אבל לגבי שניהם יש אי בהירות כן, מסוימת, יש כפילות לגבי המוצא שלהם, שאלה לגבי המוצא, האם מוצא עברי, מוצא זהות, זר, כן, זהות כזאת היברידית. כן, מעורפלת קצת. כן. נכון, נכון, הם לא... הזהות שלהם לא ברורה לגמרי. אה, כן. יופי. תודה רבה, עדנה. תודה לכם.